אהלן נורא. שומעים אותנו? עוד לא. שומעים, כן. שומעים ורואים? גם שומע, גם רואה. שומע אותי, תראו. כן, כן, אני שומע אותה. אבל המיקרופון שלך סגור עכשיו. עכשיו סגרת את המיקרופון. אפשר, נגיד שלום. תראי, שומעים אותך. אני שומע אותך, דרור. אה, יופי, שלום, מה נשמע? בסדר גמור. עד שסידרו לי, גילי לא פה. כנראה שהיום יהיה לך שיעור פרטי. אי, בעד אחסן, מגיע לי. תלתו, עוד כמה דקות. אני אוכל להביא את הספר, דקה. תודה, ירון. אני הגעתי. טוב, אם את כבר פה. כן, אני כבר פה. אז אני, את יודעת מה, ככה. מה, עוד לא הגיע אף אחד. אף אחד. תביא את השיעור שעשית. אני אביא את השיעור שעשיתי. כן. הנה, הבאתי את השיעור שעשיתי. אוקיי. אני אגיד לך ככה. זה היה עמוד 155. כן, אני, יש לי את השיעור שלך מול העיניים. כן. סעיף 3. כן. רגע, אני באריס, אוקיי? כן. עכשיו, את היה, את צריכה לשים אותה בהתחלה. שמת אותה קצת באמצע, כי זה יא ואחר כך סין, הבנת אותי? אחרי היא את צריכה לעשות רק זה. יש סין אבל. כן, אבל היה שתי נקודות, כן. שמת אותם קצת יותר בפנים, צריך יותר בהתחלה, אוקיי? אבל רק קצת יותר, אני יודעת, בגלל אסור לה להתחבר עם הרש, לא? ברור שלא. כלומר, הרש בנפרד, אבל איפה שהתחלת לכתוב את היה סין, אז היית צריכה לשים את שתי נקודות ממש בהתחלה. הבנת אותי? לא. תראי, אחרי כתב ברי, עוד כאן, אחר כך כתב ברצף יא וסין, נכון? נכון. אחר כך שם שתי נקודות של היה, נכון? נכון. אז אני אומר לך, את השתי נקודות של היה, תשים אותן יותר ימינה. ממש בהתחלה. בהתחלה. בסדר, זה לא הרבה, קצת. אוקיי. עכשיו, המילה השלישית, פי, פי פרנסה. פי. אז שם שתי נקודות במקום נקודה. זה חי. הבנת אותי? שתי נקודות. רק רגע. צריך להיות נקודה אחת. סליחה, שנייה. איזה? סעיף שלוש. מילה שלישית. אחת, שתיים, שלוש, פי. זה פי, זה פה, האות פה, שזה נקודה אחת ולא שתי נקודות, אוקיי? נכון. הבנת אותי? כן, אחרת יוצא פה. נכון. עכשיו, סעיף, נכון. סעיף חמש. נכון, רק רגע, פי. טוב. סעיף חמש. כן. המילה השנייה, סמכת. סע. את העין. סמכת,
עשית את העין ענקית, תקטיני אותה. כן, יותר קרוב. יותר קטן, יותר קטן. את המשולש. משולש בסדר, עם קודקוד למטה, אבל תעשי את זה יותר קטן. כן, את המשולש יותר קטן. נכון, עכשיו. עכשיו המילה שבאה אחר כך זה קלמי. קלמי, למד א', את צריכה לחבר אותם. את זוכרת את למד א'? למד א' צריך לכתוב בצורה אחרת, כן? כן, למה? אסור לי ככה? אסור לך ככה. למד א' חייבת רק לראות, אני תקף אני אראה את זה. שלום נדיה, השלום. שלום אופרה. בסדר, כדאי שתשלח תמיד גם במייל, כי זה מקשר אותי עם המחשב. הוואטסאפ לא יודעת מה קרה, לא? זה נמצא גם במייל, זה נמצא גם במייל. אני תיקנתי. שלחתי ביום ראשון. תסתכלי, אוקיי? תיקנתי. את גם יכולה להעביר מהוואטסאפ למייל. אני גם... נכון, אבל הוואטסאפ לא עלה לי. גם בוואטסאפ וגם במייל, אני שולח... אלא אם כן, יכול להיות שהשתמשת במשתמש אחר, לא יודע. לא, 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 אותו משתמש כל הזמן, זה לא... טוב, בוא... יש עוד טעויות לוח את השיעורים. אני לא יודע כמה מיילים את מקבלת ממני, זה המייל שמדבר על המפגש הבא, וזה נמצא שם. עודד, כאילו, מה שמצאתי זה רק ה... יוטיוב. לא, אז באותו מייל שלחתי יוטיוב, אחר כך גם את הזימון, אוקיי? טוב, אוקיי. בואי, אנחנו, אני לא יודע, נדיה, את מייל שלא לא שלחת השבוע. אני לא שלחתי, אני כתבתי את זה ולא שלחתי. גם לא אני, גם אני. אוקיי. אתה רוצה, כי לא ציינת, לא ציינת, אני כתבתי. לא, לא, אני אמרתי מה הייתי מבקש שתעשו, אבל... מי שעושה, אז אני עובר על זה, ואני רואה שיש... אוקיי, אז יש לי את זה כתוב לפניי. אוקיי, זה... זה כבר לא כל כך רלוונטי, אבל רציתי, בכל אופן, אלה שכתבו, אז יש כמה דברים שהם משותפים לכאילו שגיאות אופייניות ש... גם כן חוזרות על עצמן משום מה, למרות שאני מעיר על זה כל פעם, אוקיי? אני, תקף אני אראה על מה אני מדבר. קודם כל, ההי באמצע, אני לא יודע, תסתכלו, אופרה, נדיה, לגבי מה שאתן עשיתם. איזה תרגיל, איזה מספר אתה מדבר עכשיו? מספר 8 בעמוד 156. כן, אבל על איזה מהם? זה אני יודעת. תרגיל 8, החצי השני. אוקיי, עכשיו אני אומר. אוקיי, אז קודם כל, למד א', למ. זה כמו עין בדפוס. תוסיפו לזה א', יוצא ככה. זה לא רשות, זה חובה. כל פעם שיש לנו למד ואחר כך א', חייב להיות בצורה הזאת. ויש לנו את זה בסעיף 5. שימו לב, הל סמעת קלמי, יא אוסטאדי. אז קלמי אחרי הכ' צריך להיות למד א', בצורה הזאת, אוקיי? בדפוס יש לנו שתי צורות של למד א', אוקיי? אם הלמד א', מחוברת, אז היא נראית ככה. אם היא לא מחוברת, היא נראית משהו כזה. אוקיי, אם היא לא מחוברת. אבל בכתב יד זה אך ורק ככה. שכותבים, חייב להיות רק ככה. אוקיי? אני עשיתי כמו עין, כמו עין בדפוס. כל תיאור שבא לך, בסדר, כל עוד שזה ייראה בצורה. כמו עין, כמו... אוקיי? וזה, שוב, זה משהו שחייבים. למד ואלף מדביקים, ואנחנו, זה לא אות חדשה, כמו שאמרתי, זה שתי אותיות שדבוקות זו לזו, וכל אחת יש לה את התנועה שלה. הם לא... לפעמים זה פתחה, ואליף זה מעריך, אז לא... זה בסדר, אבל שוב, זה כמו למד בנפרד ואלף בנפרד שנודבקו. היי, עוד פעם, תמי, שלום.
שלום רבה. מסתרפת. ההי, בכתב יד נראית ככה. אוקיי? לא כמו פרפר. רק ככה. אין אפשרות אחרת, אוקיי? איפה עשית? באיזה סעיף? זה בשמונה. היי, נמצאת בכל מיני מקומות. בוא נראה. אני עשיתי את זה עם דוד. בסעיף 2, שקר הצמי האומי על הקהווה. אז איך כותבים על קהווה? היי, באמצע נראה את הקטועה הזאת, אוקיי? ולא ככה, כמו פרפר. פרפר זה רק בדפוס, אוקיי? כמו וי. בסדר? זה בסדר אם עושים את זה כמו וי? לא, זה צריך להיות באלכסון, יורד באלכסון, עולה באלכסון, ככה. לא ככה. אוקיי? למרות שבספר הם מראים את זה כאילו ככה, אבל זה הפונט הזה שהוא קצת לא רציני. ואני, אתם יודעים מה, אני אכריז כל שבוע על מי זוכה בשיעור הכי טוב, והפעם זוכה זמירה. במה? בשיעור הכי טוב, שיעור בית הכי טוב. אבל רק תעשי לי טובה, זמירה, שאת מצלמת, תצלמי לאורך, לא לרוחב, אני מסתכל על זה ככה. למה את רוצה לענות אותי? אוקיי, תודה. אבל עשיתי ככה וראיתי ויש לך כתב יפה. עכשיו הערה כללית. רבותיי, הכתב לא חייב, זה לא קווים ישרים, אלא מעוגלים. תלכו לעיגולים, כן? אני רואה שלמשל הרגזה, אתם עושים את זה ממש 90 מעלות. צריך לקחת קצת, לאט לאט, קצת יותר מעודה, אוקיי? באופן כללי אני מדבר על כל הכתב שאני ראיתי. תעשו אותו יותר מעודן, אבל כמובן גם כן תזכרו אות סופית מחוברת תמיד מתחת לקו, אות סופית לא מחוברת מעל הקו, אוקיי? זה אנחנו חזרנו על זה, פשוט תשומת לבכם. בסך הכל באמת עשיתם עבודה טובה, באמת. דרורה, כמובן זמירה ותמר, עשיתם יפה מאוד, ואנחנו נמשיך קצת עם השין, ואחר כך נלמד שתי אותיות חדשות היום, שאנחנו, אגב, אני מאמין, בתוך כמה שיעורים נסיים את כל האותיות, אבל זה כמובן לא אומר שאנחנו נסיים את כל מה שצריך ללמוד, כי יש הרבה מאוד דברים נוספים שצריך ללמוד, אוקיי? אז בינתיים תפתחו עמוד 157, יש תרגיל 10, והייתי מבקש לקרוא אותם. נתחיל ממך, דרורה, תרגיל 10, עמוד 157. את רואה את זה? כן. את רואה את זה. עכשיו תקריא לי סעיף מספר 1. על קווית. זה כמעט מושלם, אבל על קווית. עכשיו זה מושלם. על קווית. בדיוק, ככה צריך לבטא את זה, לא? על קווית. על קווית, נכון מאוד. מצוין, הלאה. דאולה. דאולה, מצוין. ערביה. מצוין, תמשיכי. ינהבו. לאט לאט, עוד פעם. האות השנייה, את רואה שהיא לא מחוברת, נכון? היא לא מחוברת? יוד ונון מחוברות. לא. אז קודם כל, אני אומר האות השנייה, היא לא מחוברת, ולכן היא לא נון. איפה אנחנו? איזה
מה שאת קוראת, סעיף מספר אחד, אחרי שאת קוראת, אל-כווית דולה ערבייה. עכשיו את ממשיכה לקרוא, נכון? המילה הראשונה אחרי זה, האות השנייה היא לא נון. כי אם הייתה נון, הייתה מספרת. אז אולי זה פיין. לא, יקירתי. עכשיו, שימו לי. מה, לא, לא? רגע, תרשי לי. לפעמים רואים אות ואנחנו לא בטוחים מה היא, נכון? אז אם אנחנו רואים שהיא לא מתחברת, אז זה אחת מהשישייה. אז היא דלת. אבל יש לה נקודה. אז היא זין, אמרתי. זה, נו, כן. אמרת זה, אז סדר. אמרתי. אז אם אמרת זה בסדר, אנחנו מקבלים פרס. עכשיו תמשיך לקרוא. ידהבו. נכון. מה זה ידהבו? הלכו. הולך. זה לא הם, אלא הוא. אחד. ידהבו. פי... מה יש לי על אלפה? פא, נכון. יפה, תמשיכי. פאו רי. אבל יש נקודה, מה קרה לך היום? רק רגע. פאו... פאוזיה. למה פאוזיה? מה יש לי עליה? יש לי רק שדה, נכון? פאוזי. פאוזי. כן, אבל השדה על עליה זה צריכה... פאוזי. בדיוק, עכשיו זה בסדר. פאוזי. כן. אילה אל מקטב. תקראי את זה עד הסוף, אל מק... אל מקטב. אל מקטבה. עכשיו בסדר, כן. מה זה ידהבו פאוזי? מה זה מקטבה? את יודעת? מה זה מקטבה? מקטבה זה ספרייה. נכון מאוד, אוקיי. המשפט השלישי, תמשיכי. שר. שר, נכון. חודש. אילול. מצוין. שער אילול, כן. לאט לאט. אז זה. נכון. זה. תי. רגע, מה יש לנו אחרי הגה? איזה עוד? זה. נה. יפה, תמשיכי. זה. נה. בו. הוא. לא. זה. נה. בו. בו. מה יש לי על הלה בסוף? אני לא רואה את הניקוד. מה יש לי אחרי האות האחרונה במילה? על הלה, מה יש לי? זה עושה או, לא? מה זה? אני לא רואה טוב. וומה, יש לך וומה. האור על הפנים שלה במקום על הדף. עושה או. אוקיי, וזה נקרא וומה. עכשיו תקראי את המילה ברצף. זה, רק עוד פעם, נזה בו הו. תקריא את כל המילה עוד פעם. נזה בו הו. לא יקירתי, באמת, יש לך בעיה עם התאורה. האות השנייה זה נון. זה נון? נכון? ומה הראשונה? ‫ול. ‫-ול. ‫-ול. ‫כן. ‫אז מה שאת צריכה לקרוא זה ‫דנבו הוא. ‫דנב... אני אקרא רגע. ‫דנבו הוא. ‫אין שם. ‫-דנבו הוא, זנב שלו. ‫נכון, דנבו הוא. ‫דנבו הוא. ‫דנבו הוא. ‫אוקיי, תמשיכי. ‫מילה אחרונה. מבלול, מבלול, רטוב. מבלול, על אלבא יש לי סיכון. אוקיי, תודה. נדיה, תקראי שתיים.
هذه يفه ساء اس ساء ساء نכון وي ويدا ويداد יפה. עכשיו, מה שאמרתי, את קראת את זה נכון, שאת התא המרבוטה בסוף מילה, אם אין עליה תנועה, אז אנחנו לא מתייחסים אליה, אלא אם היא באה נסמכת למילה אחרת. אז במקרה זה אנחנו נותנים לה, אנחנו מבטאים אותה בסיכון, ולכן נקרא את זה, הדהי שעת הוידת. אוקיי, כי זה שעון של וידן. של וידן, סעדה. סליחה, תקראי את זה עוד פעם. סעדה, לא יודע, זה לא עין? את קראת נכון, מה שאני מצפה שיש אליף אז תאריכי, סעדה. סעדה. נכון. ווליד, סעדה ווליד. יפה מאוד. חשוב באמת שיש תנועה ארוכה, אז לתת לזה ככה, סעדה ווליד, כן? דנה. דנה? דנה, אין לי דגש, אין לי שדה. דנה. מה זה סעד הווליד אום דנה? ווליד עזר לאמא של דנה. סקו. הנקודות הן למטה. כן. סקונו. הנקודות הן למטה. למטה? איפה למטה? במילה הראשונה. יסקונו. עכשיו בסדר. כן, סליחה, אסל, אסל, וואי וואי וואי, אסלן, אסלן. את כבר רואים שהיא בחופשה ארוכה. קודם כל, על האות הראשונה יש נקודה, אז מה זה? רסן. יש לנו דגש על הסין גם? יש לנו שדה והערכה. רסן. את גם את האלף חשבת שזה לא. נכון, אתה צודק. אני מרגיש את זה. רסן. פי. וואי. ווי. איפה יש לך וואה? לא, זה איראן. פי איראן. في ايران في ايران اوكي كان طب عفرا اكلات شريفه يفه المشمش يفه عوافي גם אני רוצה. בוקרה פיל מישמש, זה יהיה. שקרתו. עוד פעם? שקרתו. מצוין. אגב, רק הערה לגבי מה שקראת קודם, את המשפט, צריך להיות אקלת שריף אל מישמש. אתם שמים לב? על אליף במידה על מישמש, יש לנו את הווסלה הזאת, שאומרת שאנחנו מדלגים על האלף שאנחנו קוראים ברצף. אז אני יודעת את זה באופן תיאורטי, אבל באופן מעשי לא יוצא לי לקרוא את זה ברצף. עכשיו בוא נעשה מעשי, תנסי לקרוא את זה ברצף. אקלת, שריפה מישמש. לא, עכשיו גם לא עשית את זה ברצף. עשית את זה ברצף. ברצף, אגב, זה לא אומר מהר. פשוט ברצף, אל תפסיק.
אקלת שריפה מישמש. עוד פעם, עצר. צריך להיות כאילו מילה אחת, שימי לב איך אני אומר את זה, אקלת שריפה מישמש. אקלת שריפה, אם את אומרת אקלת שריפה ועוצרת, זה כבר לא... הבנתי. אז אקלת שריפה מישמש. עכשיו זה בסדר, כן. אוקיי, תמשיכי. שקר. עכשיו מה זה? שקרתו. מה זה שקרתו? אני לא יודעת. הודיתי, הודיתי. אה. אתם יודעים מה אומרים שוקרן? שוקרן, שוקרן. אז שקרה, זה לא קשור לסוכר, זה הודיתי. אני הודיתי. שקרתו. ווולידי ווולידי יפה מאוד. מה זה ווולידי? ההורה שלי. נכון מאוד. אלה עוד פעם זה שאני תקשיבי אופרה, שאנחנו נקרא לאט ויש לנו וסלה, תחשבי תמיד שזה המזה עם פתחה, בסדר? אם את קוראת לאט, זה כאילו אל, טוב? כן. אל הדיה. אל הדיה, מה זה הדיה? מתנה. נכון מאוד. אגב, אני ממליץ מאוד שתכתבו על הספר, את התרגום של המילים האלה, ואז לאט לאט תגדל אוצר המילים שלך. עכשיו תנסי לקרוא את זה ברצף. שקרתו ווולידי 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 על הדיה. בסדר, אוקיי. הדבקת כך, דבק כזה רך. אוקיי, משפט האחרון. הזה היא. יפה מאוד. קורה חדם. נכון, כדורגל. עכשיו, אנחנו פה במקרה הזה, היות ואנחנו מסמיכים את הקורה לחדם, אז צריך להגיד, הזה היא קורת חדם. קורת. זה טף, אוקיי. קורת קדם. אתם יודעות מה זה כדורסל? מישהו יודע? מישהו יודע? תיירה, קורת תיירה. לא. זמיר הצלחה סגור. קורת סלע. קורת סלע. קורת, כן. אומרים קורת אל סלע, קורת אל סלע. אוקיי, מישהו יודע איך אומרים כדור עף? תיירה אמרת, לא? לא סיירה, אלא תייר. תייר, ימרה, ימרה. אני אמרתי תייר, סליחה. אז כנראה אני צריך להחליף את הבטריה. זהו, אני יש לי שתי בטריות, כאן וכאן. אוקיי, אומרים, אגב, לא תיירה, אומרים קוראת את פאיר. את תיירה, נכון, נכון, נכון. ומי שיודע, יש, אתם יודעים מה זה בדמינטון? כן, אתה אמרת. נוצות, מתקות נוצות. בעברית יפה קוראים לזה כדור נוצה. ובערבית זה? אלרישה. יפה, קוראת אלרישה. יפה מאוד, כל הכבוד, דרור, אשתידה. טוב, זמירה, מספר 4. אני אשמעת. מה זה האות הזאת שיש עליה שלוש נקודות? שכחתי. אם היא קצרה זה שא. זהו, זכרתי. ואם ארכה היא שין. אז קטירו. כן. אל קר. אל קר. לא, זה יחד עם שתי אותיות נוספות, זה אותה מילה, פשוט נראה כאילו זה נפרד, אבל זה... בשפונט הזה, ככה כאילו נראה, כאילו שתי מילים. קטירול קר. אל קערה. אני אומר שזה
כאילו נגמר ברע, אבל לא, אלף תע זה גם כן חלק מהמילה, אוקיי? זה יש רווח גדול מדי, סליחה. נכון. אז קטירו אל קראת, אל קראת? אל קראת, יש לנו מה עוד. מה זה קראת? מה זה? קר זה אמור זה להיות זה. עבודה, אבל זה מ... מרבה עבודה. עבודה זה מטורקית, אני מתפלא שיכניסו זה כי זה בכלל לא ערבי. אבל אני שמעתי קר אומרים. אוקיי, אנחנו אומרים את זה בעיראקית שלנו, אומרים קר. מה זה קר? קר זה עבודה. נכון. עכשיו להזכיר לכם איך קוראים למקום שבו בוצעת עבודה בטורקית? קר חנה. קר חנה. לא קרחנה, אלא קרחנה. קרחנה? מקום שמבוצעת בו עבודה, זה נקרא קרחנה, ואין לזה שום קשר עם מה שפה הדבקנו לו משמעות אחרת בעברית. אבל קרחנה זה מפעל. כן, אבל אני שמעתי את זה קרחנה. את שמעת את זה מדובר בעברית מדוברת, נכון? אני מדבר עכשיו על טורקית מדוברת. נאסית. אבל פה כתוב אל-קראת, לא? אל-קראת. אל-קראת, כן. אל-קראת זה העבודות. עבודות, אוקיי. יש אל-קראת, כאילו יש לו הרבה עבודות, הרבה סוגי עבודה. קטירו. יש שם חורים עסק, זה לא עסק, לא עסק. רגע, אחת, רגע. יש הרבה מילים טורקיות שנכנסו לשפה הערבית. נכון. כל המילים צ'ה, נכון, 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 אבל לרוב זה לערבית מדובר. כן, אורה, מה רצית להגיד? שכחתי. שתזכרי, תגיד. אוקיי, אז אפרופו רק להשכלה כללית ככה, שהיות וכאן שאומרים קרחנה, מתכוונים, סליחה על הביטוי בית זונות, אם רוצים להגיד בטורקית בית זונות זה קלחה. יש מילה כזו, אבל זה נשגר ככה, חושבים שזה קרחנה. נהיה בטורקיה ונרצה אבל קר זה לא עסק? מקום כזה, אז נדע. זה טוב, אוקיי. קר זה לא עסק? קר. קר. קר זה עסק, נכון. עסק. נכון? בערבית יהודית. נכון. וזה בא מטורקית. קטירו אל קראת, תמשיכי. זמירה. קטירו אל קראת. חלילו, חלילו? כן, נכון. אל דארי קאט. לא. אל, איך קוראים האות הזאת? מה? טריקת? לא. מה האות הזאת? רגע, אני רוצה להסביר. את לא זוכרת את השלישייה? חא, חא וג'ים? את זוכרת? חא זה בלי כלום, חא נקודה למעלה, ג'ים נקודה למעלה. עכשיו למדנו את זה? אני לא הייתי בשיעור הזה. אני גם לא הייתי. לא, אני לא למדנו. אנחנו לא למדנו את זה. סליחה וחפרה, עוד לא. אני לא למדתי את זה. נכון, כי אני לא לימדתי את זה, עוד לא למדנו את זה. אני פעם אחת הצטרתי לך. חשבתי שלא הייתי בשיעור, אמרתי אותו בזה. לא. באמת לא היית בשיעור, כי הוא לא יודע. אתם יודעים, סליחה, רק להשכלה כללית. שכמו אנחנו אומרים א', ב', ג', ד', ת', ו', בערבית זה אומרים ככה. א', ב', ת', ת', ג', ח', ח'. כלומר, אנחנו לא לומדים את האותיות בערבית לפי סדר האלפבית הערבי, אלא אנחנו קופצים ממקום למקום. אז זה השיטה, כנראה המטרה, כאילו הסיבה מעבר לזה, זה להגיע ללמוד את האותיות השכיחות יותר בהתחלה ולאט לאט עוברים לאותיות שפחות שכיחות, אוקיי? אוקיי, עכשיו אז אם כן אל-חרקת יפה מאוד כתירו אל-קראת חלילו אל-חרקת זה כאילו הרבה עיסוקים אבל בקושי זז אוקיי, זאת המשמעות של המשפט הזה אז בקושי זה חלילו? חלילו זה בקושי? חלילו זה מעט. מעט. עכשיו אני רוצה... כל הלשון בזוי. סליחה, זמירה, אני מבקש שתקריא את זה בבקשה,
תדלגי על האלפים, אוקיי? מה? תקראי את זה ברצף ותפעילי את הווסלה כדי שלא לקרוא את האלים. אוקיי. קטירול. קטירול. טוב, עשית הפסקה ארוכה. לא, אני רק לרגע. תקרי את זה עוד פעם. קטירול קראת. קטירול קראת? זה לא, קראת. אם יש לנו במילה אחת יותר מערכה אחת, אנחנו אומרים את זה את השניהם. קטירול קראת. יפה מאוד. קלילול חרקת. קלילול חרקת. אוקיי, בסדר. תמשיכי. עכשיו שימו לב, אחרי האליף, אנחנו נתקלים עוד פעם בלמד א', אוקיי? שדיברנו. הלמד א' הזאת, על הלם, שימו לב, לם זה הזרוע הראשונה, יש סיכון. על האליף שהיא הזרוע השנייה, יש לנו המזה עם כסרה. על אי. כל הכבוד, לזה התכוונתי. אל אי, יש לנו שתי אותיות. תמשיך, אל אי. אל אי שן. אל אי. לא, מה יש לנו אחרי הלמד א'? לא, נקודה למעלה. אל אי ב. שן? לא בא, נון, נון. אל אי נ שן, אל אי שן. الانسان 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 لا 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 ال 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 بي لا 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 אחרי الانسان عشان زي عوامنا تمشي قفزتي شميله اسفه الانسان الانسان زي كشه ا لا با الا בי, סליחה, בי, דה, בי, הי, בי, דה, בי, הי. עוד פעם תקראי, לאט לאט. בי, דה, בי, הי. בחינוך. עשית רק דבר אחד, זה צריך להיות, דל זה פתחה פשוטה, אין לנו הערכה. בי, דה, בי, הי. בי, דה, בי, הי. בי, דה, בי, הי, כן. בי, דה, בי, הי. אם אני אומר באדבהי, כן, באדבהי, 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 כן, אל-אינסן באדבהי, אל-אינסן באדבהי, אל-אינסן באדבהי, לבי, לבי, לא, בי, דה. לא. מה זה, רגע? את רואה שיש שלוש נקודות, נכון? נו, אז מה זה שלוש? עוד פעם, שכחתי את זה. יש, אנחנו אומרים ככה, אם מדובר באות קצרה, אז זה סא. סא. ואם זה באות ארוכה, זה שין. נכון. זה דה. אז זה דה. בי. לא דה, לא, סליחה. סע, כמו סין. סע, סע. T-H. T-H. לא, ב, סע. לא, ב, ת. יא. יא ארוכה. לא, ב. סע. ת. לא, ב. רגע, שנייה, זה ממש... לא, בי, תי, יא, בי. ויש לנו עוד עוד בסוף. ת. הי. הי. אוקיי. עכשיו תקראי את כל המילה. לא, בי, תי, יא, בי. ברצף? מה זה אומר, המילה הזאת? תכף אני אסביר. תגידי לי ברצף. לא, בי, תי, יא, בי, הי. אבל למה את נעצרת? לא בתייאבי. וואי וואי, איזה מילה קשה. לא בתייאבי. לא בתייאבי. לא בתייאבי. הבגדים שלה. סליחה, בגדים שלו.
לבי תיהי. תיהבי היא. תיהב זה בגדים. טוב. בריבוי. נכון. אז איך אומרים? היוד לא מנוקדת. רגע, רבותיי, בלי, לא ביחד. לא הבנתי, עוד פעם. יכול לקרוא את זה מההתחלה שלם? לא בתיהבי היא. היוד לא מנוקדת. איפה יש לך נון? יוד. היוד לא מנוקדת. אבל אם יש אליף, ישר יודעים שזה אה. נכון. זה מה שהוא אמר לנו. נכון. גם אם היא לא מנוקדת, תחשבי שזה אה. אבל זה מאוד קשה, המילה הזאת. נכון. אז בוא נוריד אותם. לא, לא, אבל עוד פעם, תקרא לי, אני רוצה לסכור. בסדר. לא, תקרא עוד פעם. עכשיו תראו מה המשמעות של המשפט הזה. אל אינסן באדבי, לא בתיאבי. האדם הוא לפי ההתנהגות שלו, הטובה, ולא לפי הבגדים שהוא לובש. יפה, נכון? אבל את המילה הזאת אתה יכול עוד פעם להגיד שאני... עודד, עודד. אבא שלי, זכרונו לברכה, היא אומר, לא אבו מלאבס ולא אבו מחאבס. יעני בן אדם לא מה שמראה, העיקר מה שבתוכו. זמירה, מה רצית שאני אקרא? אפשר לקרוא את זה עוד פעם שתקרא, שאני אכתוב לי את זה. אוקיי, אני אקרא מתחילת המשפט. כתירו לקערת, قليلو الحركات الانسان بادبه لا بثيابه اوكي ثيابه تكريت المشباط الاخر اجاب زي مبلط بصح او زرو زرو الاولى را نכון اوت را غور فات غور فات נכון, גורפת. נכון, אם היינו קוראים רק את זה, היינו אומרים רק גורפה. אבל אנחנו עושים את זה נכון, כי יש את זה סמיכות. נכון, גורפת. גורפת אל הולד, גורפת אל הולד, קבוצת הילדים? חדר הילדים. חדר הילדים. גורפת אל הולד, כבירה. אוקיי. תקריא את המשפט עוד פעם, ברצף. גורפת אל אולד כבירה. לא, את לא חייבת, את צריכה להגיד גורפת אל אולד. גורפת אל אולד כבירה. يعني, את לא צריכה לעצור להגיד גורפת אל אולד. גורפת אל אולד, בתאליף. אוקיי. גורפת אל אולד כבירה. לא, לא, עוד פעם את אומרת גורפת אל אולד. غرفه الاولاد كيلو تخشبي شين الف بخلاف غرفه الاولاد نכון فيديو طيب تامي انت لو نيصال نحن مخبسين لك برنسا لا يا كشوع تن لا مشبط كذا تن لا مشبط كذا انا روصه عشان عبرت لي تشينايم دبر خطوه ايه ده مزال شي زيت انت مزال תמי, בוא נפתח עמוד מספר, רגע. עמוד מספר 159. לא, פה יש איזה תרגיל. קודם כל, את יודעת מה, תמי, תקראי כינוי קניין, או שיחוד. אוקיי? פשוט תקראי מה שכתוב פה. איזה עמוד, סליחה, שאני... עמוד 158, הריבוע העליון. כתוב כינוי קניין. מה זה קניין? זה שלי, שלך, שלו, שלה וכו' וכו'. מה לי, מה לק, מלבוני. מלבוני, אוקיי. טוב. דמי, תקראי בבקשה את העמודה הראשונה. אהלי. תמשיכי. זה משפחתי. תמשיכי. אוקיי. אהלו, אהלו, הוא. אהלוה. שכתוב. אהלוה. לא. אהלוקה. כן, אבל לא אהלוקה. אין לי וואו אחרי הלן. זה רמה פשוטה. אז אהלוקה. אהלוקה.
לא אהלוקה, אלא אהלוקה, אוקיי? אתן שומעות את ההבדל. תמשיכי. משפחתך זה אהלוקי. יפה מאוד, תמשיכי. אהלוקו. לא, תקראי מה שכתוב. אהלו. רגע. אהלו. לא, אהלו. כה? אנחנו לא בשלו, שלו, נכון? את בשלו? נכון. אהלו הוא. הדגל הזה. נכון, נכון, לא ראיתי את האות. התעסקתי בניקוד. אהלו. את רוצה להתחלף עם זמירה שהיא תקרא את ה... אוקיי, תמשיכי. שאלה? שאלה? אהלו, אהלו, ה. ברצף תגידי את המילה? אהלוה. אל תעשי אהלוה, אלא אהלוה. אהלוה. אוקיי, להבדיל בין תנועה קצרה לתנועה ארוכה. זו תנועה קצרה. תמשיכי לקרוא את העמודה השנייה. אוקיי, אז פה אנחנו ב... אהלון, אהלונה. אהלונה. מה אמרתי הרגע? אהלונה, אהלונה. אהלונה, בסדר, לא אהלונה, אלא אהלונה. תמשיכי. אוקיי. אהלוקם, אהלוקום, אהלוקום, אהלוקום. עכשיו בסדר, לאט לאט. לאט לאט, בסוף זה ייכנס לי. עכשיו תדלגי על השורה הזאת, תקריא את השורה אחרי כן. שלהם? שלהם? כן, שלהם. תדלגי שורה. אוקיי. אהלום. מצוין. נתת לזה את המשקל הנכון. אני מוותר על שלכן ושלהן, כי השימוש בזה הוא מאוד, מעט מאוד משתמשים בזה, וזה מסובך, אוקיי? אהלוקונה ואהלוהונה, מה קוראים את זה? בוא נעזוב את זה. עכשיו, לא סיימנו, תמי. אנחנו דיברנו פה על המילה אהל, שזה משפחה. אתן לך מילה יותר פשוטה, אוקיי? אבל אני רוצה שתתי אותה לכל הגופים. המילה היא כיתב, כיתב זה ספר, אוקיי? רגע, נעלם. את אומרת ספר שלי, תסתכלי על הספר שלה, תקריא מתוך הספר כי אחרת את תרצי לאיבוד. איך את אומרת ספר שלי? שימי לב איך מסיימים את, את המילים. רגע, חכה. עכשיו שמישהו נתקע... ספר זה כיתב, נכון? זה בדיוק מה שאמרתי. עכשיו, תמיד שאנחנו נתקעים, זוכרים איך אומרים את זה בעיראקית, כנראה שזה דומה. איך את אומר ספר שלי? תסתכלי, כן. תראי פה, אהל מוסיפים יא, נכון? אהלי. אז אם זה ספר שלי, זה כיתבי, אוקיי? זה מה שיש לנו גם בעיראק. זה העניין, זה כי, זה כאילו חס, חיריק ולא כמעט. לא, חייב להיות יא. זה יא שגם אם זה נשמע לפעמים לא בדיוק שזה מאוד ארוך, אבל זה יא שמחויבת בגלל הדקדוק. אוקיי. אז אם אנחנו אומרים משפחה שלי, זה אהלי. ואם אני מדבר על ספר שלי, אז זה כיתבי. כיתבי. ואם זה מדבר על המחברת שלי, אז דפתרי. אוקיי? מוסיפים יא. אוקיי. אז אהלי, אמרנו כיתבי. איך את אומרת שלך, הספר שלך? כיתב לוקה. לא, הלם, הלם היא חלק ממילה אהל. פה בכיתב אין לי את הלם. אין, נכון. אז מה אני, איך אני אומר? הספר שלך? רגע, חכה, זה קשה לי. תוסיפי כך, בסוף.
כתבו. כיתה בוקה. כיתה בוקה. כיתה בוקה, אוקיי? אוקיי. טוב, בוא ננסה, דרורה, תמשיכי. איך את אומרת ספר שלך? שלי? שלך? לא, שלך, שלך. כיתה בוקי. יפה מאוד, אבל תסתכלי בספר כדי שתעזרי. איך את אומרת ספר שלו? כיתבו הוא. יפה מאוד. איך את אומרת ספר שלה? כיתבו ה. איך ספר שלנו? כיתבונו. כיתבונה. כיתבונה. אוקיי. ספר שלכם? כיתבוקום. מצוין. ספר שלהם? כיתבוהום. מצוין. נדיה. איך את אומרת עכשיו, אני רוצה את המילה דפטר, שזה מחברת. דפטרי. דפטרק. דפטרק. לא, אנחנו לא מדברים עיראקי. אנחנו עכשיו מדברים ערבית ספרותית. אז דפטרי זה שלי. תסתכלי בספר ותראי איך הוא היטה את המילה אהל. אז את המחברת שלך? דפטרוקה. מצוין. הספר שלך, מחברת דפטרוקי. שלך? דפטרוקי. מצוין. שלו? דפטרוהו. שלה? דפטרוקי. דפטרוקי, לא? תסתכלי מה כתוב בספר. דפטרוקי. לא. תסתכלי בתחתית, נדיה גלבי, תסתכלי בעמודה בספר, עמודה האחרונה, איפה שכתוב שלה, מה כתוב לגבי אהל? אהלוה. אוקיי, אז מה אנחנו עושים? דפטרוה. עכשיו בסדר. שלנו? דפטרונה. שלכם? דפטרוקום. ושלהם? דפטרוהום גם. עוד פעם? שלהם דפטרוהום, לא? מצוין. אופרה, יש לי עכשיו אתגר. מה שהתנו כרגע זה מילים בזכר. עכשיו מדובר במילה בנקבה, כמו מדרסה, איך אנחנו יודעים שזה נקבה? כי היא מסתיימת בתא מרבוטה, אוקיי? ומדרסתי. כמעט, אנחנו... מדרסתי. עכשיו יפה מאוד, מדרסתי. שלך? מדרסה תוקה. ברצף? מדרסה תוקה. מדרסתוקה. עכשיו, יפה מאוד. שלך? מדרסתוקי. מדרסתוקי. לא מדרסתוקי, אלא מדרסתוקי. מדרסתוקי. לא, מדרסתוקי. מדרסתוקי. עכשיו בסדר. שלו? מדרסתוהו. קצת איתי, מדרסתונה. יפה מאוד, ושלכם? מדרסתוקום. מצוין, שלהם? מדרסתוהום. זמירה, כן. אתגר, הריבוי של מדרסה, את יודעת מה זה? ריבוי של מדרסה? מדרס, יפה מאוד, מדרס, עם כסרה על הרע, אוקיי, מדרס. עכשיו, תגידי, בתי ספר שלי. מדרסי. שלך. מדרסו,
מדע... לא, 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 לאט לאט. תלכי לפי הספר. מדערה... לא, לא, המילה היא לא מדערס, אלא מדעריס. מדעריסוקה. השטידר, שלך. מדעריסוקי. יפה מאוד. מדעריסוהו. יפה מאוד, שאלה. מדעריסוה. שלנו. מדעריסונה. שלכם. מדעריסוקום. שלהם. מדעריסוהום. אשתי וסלמתי, אוקיי? לא משנה, מילה ארוכה, מילה קצרה, אם אנחנו הולכים לפי הספר, אז אנחנו מגיעים. תמי, לפסוח עלייך, אני רואה שאת רועדת. אני אלמד, אני מבטיחה לך. מילה ארוכה כזאת. שבוע הבא, אני מדקלמת את זה, אני מבטיחה לכם. איזה עבודה. לא, באמת, רק אני חוזר על משהו, מילים שמסתיימות בתא מרבוטה, אוקיי? מילים שמסתיימות בתא מרבוטה, כשאנחנו מוסיפים משום מה, ולא משנה למה, עוד אות אחרי כן, אז תא מרבוטה הופכת להיות לתא מן המניין, שיש לה שתי נקודות למעלה, וכמובן מבטאים אותה כמותה. שצריך שיהיה פתח לפניה, לא? סליחה? שצריך להיות פתח לפניה, באות לא, שלפניה? לא, לא, את מדברת על אלף מחסורה, שזה דבר אחר. זה כבר... לא לבלבל. אלף מחסורה, אגב, יש לה גם איזושהי תכונה, שאם אנחנו משום מה מוסיפים אות אחריה, אז אלף מחסורה הופכת להיות יא. אני אתן לכם, יא, למשל אנחנו אומרים עלה, כאילו מעל משהו, אוקיי? אז אם אני רוצה להגיד עליי, זה עליה. אם אני רוצה להגיד עליך, עליך, עליכי, עליהי, עליה, עלינה. עכשיו, לא היה לנו יא בעלה, נכון? היה לנו אלף מחסורה. עליכום, עליהום, אוקיי? אז רק שתדעו, יש את העניין הזה. טוב, אנחנו קצת, מה שמאוד חשוב לי באמת, אפילו יותר מאשר העוד עוד ועוד עוד, זה באמת, ואני רוצה לעשות את זה בפעם הבאה, זה הטייה של פועל בעבר. יש לנו מספיק עכשיו אותיות שנוכל ללמוד את ההטייה לכל הגופים. בעבר, אחר כך נעבור גם להווה עתיד. אז בינתיים, להתראות. אין שיעורי בית? וואלה, שיעורי בית, כל הכבוד. התלמידה ששואלת שאלות פידבק. מה זה השאלה? התלמידה ששואלת שאלות פידבק, אתה רואה? בדיוק. גם אני שאותו דבר, מה, בלי שיעורים? רגע, אני... רוצים להתקדם, ללמוד. מצוין, מצוין. רגע. משתדלים, מה שאפשר. בוא ניקח בעמוד 159, תרגיל 12, סעיף ג' תרגיל 12, סעיף ג' מה זאת אומרת? למטה. נכון. למטה. עכשיו, אני רוצה ככה קצת שיהיה לכם יותר מעניין. אוקיי, יש פה משפט, למשל, אל-עברייה לוגתי ואל-ערבייה לוגתוהו. אוקיי? טוב. עכשיו אני רוצה שתעשו קצת שינוי במשפטים האלה. למשל פה, תגידי, אל-ערבייה לוגתי ואל-עברייה לוגתוהו. כן, לאחור. או אל-ערבייה לוגתונה. תנסו קצת לשנות את הסדר ואת הגופים, אוקיי? לעשות איזה מי שקשה לו... זאת אומרת, להגיד את זה לא כשמעתיה. סליחה, מי שקשה לו שעתיק את המשפט כמות שהוא, כי באמת אחד הדברים החשובים גם איך נראה משפט, איך כותבים משפט. נכון. בסדר? אז זה מה שיש לנו. עמוד 159, תרגיל 12, סעיף ג', נשחק קצת עם המשפטים. אבל מה זה בשתיים? רגע, מה כתוב בשתיים? אורפתונה?
נכון. מה זה אומר גורפת אונה? חדר שלנו. חדר שלנו. החדר שלנו. אנחנו תרגלנו את זה, אוקיי? המילה היא גורפה, והיות ואנחנו מוסיפים עוד, אז זה הופכת להיות תא מן המניין, ואנחנו מוסיפים נא, בשביל שזה... שלנו. הרכוש שלנו. טוב, יאללה, אללה ויאקם. נתראה בשביל... אללה ויאקם לעזר ולמביאת.